בהפטרה של פרשת שבוע, פרשת בהר, ויום ירמיהו, היה דבר השם אליי למור, הנה חנמל בן שלום דודך בעליך למור, קנה לך את צדי אשר בענתות, כי לך משפט הגאולה לקנות. ויבוא אליי חנמל בן דודי כדבר השם אל חסר המטרה, ויאמר אליי, קנה נא את צדי אשר בענתות אשר בארץ בנימין, כי לך משפט הירושה ולך הגאולה קנה לך. וידע כדבר השם, פירוש הדברים, קודם השם אמר לירמיהו שחנמאל בן שלום דודו, זאת אומרת לירמיהו היה דוד שקראו לו שלום, היה לו דוד שקראו לו שלום, ולבן דוד שלו קראו חנמאל, והשם הודיע לו שעוד מעט יבוא הבן דוד שלו חנמאל לקנות ממנו את השדה שבענתות. וכך היה, אחרי זה הגיע אליו חנמאל כמו שהשם אמר. אז מה הוא עשה? והקנה את השדה מאת חנמאל בן דודי אשר בענתות. זאת אומרת השדה הייתה של חנמאל והוא מכר אותה לירמיהו. הייתי קודם בלשוני, זה חנמאל היה מוכר וירמיהו היה קונה. ויקנה את השדה מאת חנמאל בן דודי אשר בענתות, והשקלה לו את הכסף 7 שקלים ו10 הכסף, ויכתוב בספר ויכתום והעד עדים וישקול הכסף במוזניים, ויקח את ספר המקנה את החתום המצווה והחוקים ואת הגלוי, ויתן את הספר המקנה אל ברוך בן נריה בן מחסיה. ברוך בן נריה היה תלמיד של ירמיהו הנביא. אז ירמיהו נתן לו את הספר לעיני חנמאל דודי ולעיני העדים, חנמאל היה בן דוד שלו, הוא פה נקרא דוד שלו, ולעיני העדים הכותבים בספר המקנה, לעיני כל היהודים היושבים בחצר המטרה. והצווה את ברוך לעיניהם למור, הייתה לו נבואה מהשם יתברך, והוא אמר אותה לברוך בן נריה. כה אמר השם צבקות אלוקי ישראל, לקוח את הספרים האלה, את ספר המקנה הזה ואת החתום ואת ספר הגלוי הזה ונתתם בכלי חרס למען יעמדו ימים רבים. כי כה אמר השם צבקות אלוקי ישראל, עוד ייקנו בתים ושדות וחרמים בארץ הזאת. סיכום הדברים, מה שהיה עד כאן, הקדוש ברוך הוא הודיע לירמיהו חנמאל הבן דוד שלו יבוא למכור לו שדה, וכך עשו, הוא קנה את השדה מחנמאל. ואז השם ציווה לקחת את השטרות של השדה הזאת ולשים אותם בכלי חרס למען יעמדו ימים רבים. למה? בשביל מה צריך את זה? כי עוד יהיה זמן שיהיה יקנו פה שדות, וצריך לדעת מי הבעלים של השדה. אחרי הסיפור הזה התפלל ירמיהו תפילה, יש כאן תפילה נוראה שהתפלל ירמיהו הנביא. והתפלל אל השם אחרי תיתי את ספר המקנה אל ברוך בן נריה למור, אהה השם אלוקים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה, לא ייפלא ממך כל דבר, עושה חסד לאלפים ומשלם אבון אבות אל חק בניהם אחריהם, הקל הגדול הגיבור השם צבקות שמו. גדול העצה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה ובישראל ובאדם, ותעשה לך השם כיום הזה, ותוצא את עמך את ישראל מארץ מצרים באותות ובמופתים וביד חזקה ובעזרו הנטויה ובמורה גדול. ותיתן להם את הארץ הזאת אשר נשבעת לאבותם לתת להם ארץ זבת חלב ודבש. ויבואו וירשו אותה ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו, את כל אשר ציווית להם לעשות לא עשו, ותקרא אותם את כל הרעה הזאת. הנה הסוללות באו העיר ללוחדה, והעיר ניתנה ביד הכסדים הנלחמים עליה מפני החרב והרעב והדבר, ואשר דיברת היה ואינך רואה. ואתה אמרת אליי השם אלוקים, קנה לך השדה בכסף והעדדים, והעיר ניתנה ביד הכסדים.
ויהי דבר השם לירמיהו למור, הנה אני השם אלוקי כל בשר, הממני יפלא כל דבר. מה קורה פה? מה שואל ירמיהו הנביא את השם יתברך, ומה עונה לו השם יתברך? ירמיהו הנביא שואל את השם יתברך שאלה. הרי כבר הבבלים, הכסדים, עומדים סמוך לעיר, כבר המצור, הסוללות סביב העיר, עומדים ללכת לגלות, והיה נבואה שככה יהיה. אז מה השם יתברך? מה השם יתברך? אומר לו ללכת לקנות ולשמור את השטרות, מה יצא מזה? גמרנו, עוזבים את הארץ. אז מה השם עונה לו בהפטרה? כאן כתוב רק את ההתחלה, אז נראה בלי נדר בנביא, בירמיהו בפרק למד ב' כתוב ההמשך. והיה דבר השם לירמיהו למור, הנה אני השם לוקח כל בשר, ממני יפלא כל דבר. לכן כה אמר השם, הנני נותן את העיר הזאת ביד הכסדים וביד נבוכדרצר מלך בבל ולחדה, ובאו הכסדים הנלחמים על העיר הזאת והציתו את העיר הזאת וכו'. באריכות כתוב כאן את הנבואה של הפורענות, אחרי זה מתחיל הנבואה של הישועה. והנני מקבצה מכל הארצות אשר ידחתים שם באפי ובחמתי ובקצב גדול, והשיבותים אל המקום הזה והושבתים לבטח, והיו לי לעם אחד ואני אהיה להם לאלוקים, ונתתי להם לב אחד ודרך אחד לראה אותי כל הימים לטוב להם ולבניהם אחריהם, וחרתי להם ברית עולם אשר לא אשוב מאחריהם וכו'. מסביר רש"י מה כוונת השאלה ומה כוונת התשובה. ירמיהו שואל את השם יתברך, איך אתה אומר לי לקנות שדות ולעשות על זה שטרות, לשמור אותם עמוק באדמה טוב? הרי אתה נתת כבר נבואה שירושלים נחרבת והולכים לגולה, וזה כבר התחיל להתקיים, כבר הכסדים נמצאים מסביב לירושלים. מה עונה לו השם יתברך? אני ממני יפלא כל דבר, אני יודע את העתידות, אבל יש עתיד שאחרי העתיד. אתה אומר שיש נבואה כבר שעתיד להיות גלות, אבל יהיה גם אחרי הגלות יחזרו, ובשביל הזמן שיחזרו אני מצווה עליך את זה. כך הפירוש של הפרק הזה על פי דברי רש"י. אבל יש עוד פירוש, 70 פנים לתורה, יש עוד פירוש בזה, ויש לו סימוכין לפירוש הזה מהאריכות של התפילה של ירמיהו הנביא. לפי הפירוש השני, ירמיהו הנביא שואל את השם יתברך שאלה אחרת לגמרי. שואל ירמיהו הנביא את השם יתברך, והוא מקדים לשאלה, שלא יראה השאלה חס וחלילה כחוצפה כלפי השמיים. אז הוא מקדים הקדמות לשאלה. הקדמה הראשונה, הוא אומר, אהה השם אלוקים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה, לא ייפלא ממך כל דבר. אומר ירמיהו להשם יתברך, אני יודע, אתה פועל הכל ועושה הכל. אני בא לשאול שאלה שלא יובן מדבריי לא נכון, כאילו השאלה חס וחלילה שיש איזה מגבלות להשם יתברך. חס וחלילה. השם יתברך עשה יש מאין את כל כדור הארץ, את כל השמיים. אין לקדוש ברוך הוא מגבלות. לא ייפלא ממך כל דבר. הכל אפשר. אין דבר שהשם יתברך לא יכול לעשות. אז אני לא יכול להגיד, אם כבר יש פה סוללות הכסדים, אז לא יכול להיות נס. הכל יכול להיות. אבל עושה חסד לאלפים ומשלם אבון אבות אל חיק בניהם אחריהם, הקל הגדול הגיבור השם צבקות שמו. הקדוש ברוך הוא נתן כללים של שכר ועונש. על מצוות יש שכר, על עבירות יש עונש. ואם יאמר אדם, יש כלל כזה, אבל מי ידע מה הבן אדם עשה? אז ממשיך ירמיהו ואומר, גדול העצה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. הכל. ממשיך ירמיהו הנביא ואומר, אין לי קושיה מצד זה שהקדוש ברוך הוא שם כללים בטבע. הכללי הטבע הטבעיים, זה אין לי קושיה. למה? אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם, ותעשה לך השם כיום הזה. הקדוש ברוך הוא עושה הכל, אין לו מגבלות של חוקי הטבע.
ותוצא את עמך ישראל בארץ מצרים באותות ובמופתים וביד חזקה ובעזרה נטויה ומורה גדול. אבל מה? כללי שכר ועונש יש. ויבואו וירשו אותה את הארץ ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו. את כל אשר ציווית להם לעשות לא עשו ותקרא אותם את כל הרעה הזאת. שואל ירמיהו הנביא, אין לי קושיה שלא ייתכן שעוד יהיה שינצלו מהפורענות בדרך הטבע. זה לא קושיה. הסוללות פה, הכסדים כבר פה, הקדוש ברוך הוא יכול הכל. יכל לעשות למצרים את כל מה שעשה, יכול לעשות גם לבבלים. אבל יש לי קושיה אחרת. הרי יש כללים של שכר ועונש, והם נכשלו. לא ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו. את כל אשר ציווית להם לעשות לא עשו, ואתה קרא אותם את כל הרע הזאת. וזה כללים שלכאורה אי אפשר לחרוג מהם, והיה נבואה על זה. אז זהו שואל, ואתה אמרת אליי, השם אלוקים קנה לך השדה בכסף והעד עדים והעיר ניתנה ביד הכסדים. עונה לו השם יתברך, ויהי דבר השם לירמיהו לאמור, הנה אני השם אלוקי כל בשר, הממני ייפלא כל דבר. לפי הפירוש הזה הכוונה היא כך, אומר לו השם יתברך, אתה שואל שיש כללים של שכר ועונש, מה המטרה של העונש? זה לא נקמה, הקדוש ברוך הוא אין לו עניין לנקום, אלא לנקות את הנשמה מהזוהמה של העבירה. אומר לו הקדוש ברוך הוא בהמשך הפסוקים, הנני מקבצם מכל הארצות אשר ידחתים שם באפי ובחמתי ובקצף גדול, והשיבותים אל המקום הזה והושבתים לבטח, והיו לי לעם ואני אהיה להם לאלוקים, ונתתי להם לב אחד ודרך אחד להיראה אותי כל הימים לטוב להם ולבניהם אחריהם, וחרתי להם ברית עולם אשר לא אשוב מאחריהם, להטיבי אותם ואת יראתי אתן בלבבם לבלתי סור מעלי, וססתי עליהם להטיב אותם ונתעתים בארץ הזאת באמת בכל ליבי ובכל נפשי. זה לשון מאוד נדיר בתנ"ך, שכך הקדוש ברוך הוא אומר על עצמו באמת בכל ליבי ובכל נפשי. כמובן בסגנון משל, אין לב ונפש להשם יתברך, אבל לשון של חיזוק הדבר ברצון גמור. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שואל שלא ייתכן להינצל מהפורענות לפי העבירות שאתה רואה שהם עשו. נכון, בכללי שכר ועונש הקושיה שאתה אומר היא שאלה. נכון שחייב להיות הגלות, ונכון שעל כאלו עבירות כדי לחפר על זה הם כבר לא יוכלו לחזור בזמן שעוד יועילו השטרות האלו, אבל כל המטרה של העונש זה לנקות. השם יתברך יעשה את הניקוי של הנשמה בדרך אחרת, ונתתי להם לב אחד ודרך אחד להיראה אותי כל הימים לטוב להם ולבניהם אחריהם, וחרתי להם ברית עולם. ולמה הקדוש ברוך הוא אומר כאן בפסוק, וססתי עליהם להטיב אותם ומתעתים בארץ הזאת באמת בכל ליבי ובכל נפשי, שכמו שאמרנו זה לשון נדיר מאוד. הכוונה היא, כי הרי בהבטחה של הטובה שיש לנו בפרשת והיה עם שמוע, על מה זה כתוב? אם יזכו לאהבה את השם לוקחם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. וכתוב בפסוק בשיר למעלות, תשאי נערים השם צילך על יד ימיניך. אומר המדרש, מה זה השם צילך? כמו שאתה מתייחס אליו כך הוא מתייחס אליך. זה בבחינת התערות הדלטטה, שכשאדם מתקרב אני לדודי ועליי תשוקתו. אבל לפעמים יש מתנה שהשם ברך נותן התערות הדלאלה, שהיא הגורמת את ההתערות הדלטטה. אז הקדוש ברוך הוא רצה לגרום להם את מה שכתוב, לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. אז הוא נותן להם את זה לידי תרות הדלילה, בבחינת וססתי עליהם לטיב אותם ונתעתים בארץ הזאת באמת בכל ליבי ובכל נפשי.
מה הדברים האלו נוגעים לנו למעשה. ידוע ששבעה השבועות של ספירת העומר מכוונים כנגד שבעה ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות, כמו שכתוב באריזה על בשאר הכוונות. אנחנו נמצאים השבוע השישי, שבוע של יסוד, וכתוב ברבנו הארי בשאר הכוונות שצריך בכל יום מימי הספירה להתפלל ולכוון שיתוקן הפגם שפגמנו בבחינה השייכת לאותו היום. ידוע שלתקן, אם אדם חס וחלילה נכשל בעניינים של מידת יסוד, לשנות את דרכו בזה, זה לא דבר קל, זה דבר קשה מאוד. והקושי הזה מייאש הרבה בני אדם, שהרבה בני אדם שאומרים ניסינו, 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 אי אפשר כבר, נמאס לנסות, זה לא הולך. אנחנו צריכים לדעת, זה השאלה של ירמיהו והתשובה של השם יתברך. ירמיהו אמר להשם יתברך, נכון שכללי הטבע לא תופסים בכלל ביחס להשם יתברך. השם אלוקים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ בכוחך הגדול וזרחן תויה, לא ייפלא ממך כל דבר, אין גבולות, אתה יכול לעשות את הכל, את הכל אתה יכול לעשות, ולא רק בתחילת הבריאה, גם אחרי שכבר הקדוש ברוך הוא ברא בריאה וקבע כללי הטבע, תמיד בידי השם בך לשנות את כללי הטבע, כמו שראינו ביציאת מצרים, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם, ותעשה לך שם כיום הזה, ותוצא את עמך את ישראל מארץ מצרים באותות ובמופתים וביד חזקה ובעוזרו הנטויה ומורה גדול. ביטול כל כללי הטבע, אבל על הכללים הרוחניים, אמר ירמיהו, זה לא יכול להשתנה. איך זה ישתנה? את זה עוד לא ראינו, בזה נס כזה של חריגה מכל כללי הטבע. ענה לו הקדוש ברוך הוא, הנה אני השם אלוקי כל בשר, ממני ייפלא כל דבר. מה, איך הקדוש ברוך הוא אומר לו את הלשון הזה כתשובה על שאלתו? הרי כך הוא התחיל את השאלה. ירמיהו גם אומר לא ייפלא ממך כל דבר, ועל זה הוא שואל. אבל כשאנחנו מסתכלים בפסוקים שאמר ירמיהו בשאלה שלו, אנחנו רואים את ההבחנה שירמיהו אומר, כללי הטבע המציאותיים הם לא שווים שום דבר, הקדוש ברוך הוא משנה את הכל, הוא יצר את הכל והוא משנה את הכל, אבל הכללים הרוחניים זה כללים שלכאורה לא ניתנים לשינוי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, גם הכללים האלו ניתנים לשינוי. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות בזה למעלה מדרך הטבע. גם אם אדם הנשמה שלו התדרדרה לשיא הדיראון, שאם ישעיהו שואלים אפילו נביא, אז איך מתקנים את זה? אז הוא אומר, אין ברירה, צריך פורנות. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, יש דרך אחרת. וזה מה שאומרים חז"ל, ששאלו את הנבואה מה לעשות עם הנפש החוטאת, ולא אמרה את הדרך של תשובה, רק השם יתברך עצמו אמר את זה. מה הכוונה? מה פירוש שאלו את הנבואה ולא אמרו תשובה? הרי התשובה מפורשת בתורה בכמה מקומות, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, פסוקים מפורשים. אז איך ייתכן שהנביאים לא ענו את זה? אלא הכוונה שיש דרגות של זוהמה בנשמה, שהיה נראה לנביאים שעל דרגות כאלו של זוהמה בנשמה לא ייתכן להפריד את הזוהמה בלי עונש. זה זוהמה כל כך גדולה וכל כך מחוברת לנשמה שלא ייתכן בלי עונש, ועל זה היה צריך שהשם יתברך בעצמו יאמר שכן אפשר, גם על דרגות כאלו אפשר. למה? כי באמת גם אם מצד כללי הטבע נראה שתשובה לא מועילה על זה, אבל גם כמו שבכללי הטבע הגשמיים של שמיים הארץ, יבשה וים וכו' וכו', יש כוח ביד הקדוש ברוך הוא, הוא כל יכול והוא משנה את הדברים למעלה מדרך הטבע. גם בכללים הרוחניים הקדוש ברוך הוא עושה למעלה מדרך הטבע. אז כשירמיהו אמר, השם אלוקים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ בכוחך הגדול ובעוצמתך הנטויה, לא ייפלא ממך כל דבר, הוא התכוון על הדברים הגשמיים,
ואחרי זה הוא נתן הגבלה בדבר, עושה חסד לאלפים ומשלם עוון אבות אל חיק בני מחרם, הקל הגדול הגיבור של צדקות שמו. וזה הקדוש ברוך הוא לא עושה שינויים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אתה אמרת את ה... לא ייפלא ממך כל דבר רק אחרי הפסוק של הדברים הגשמיים, אבל הדברים הרוחניים לא משתנים. לא כך. אמר לו, ויהי דבר השם לירמיהו לאמור, הנה אני השם אלוקי כל בשר, הממני ייפלא כל דבר. כל יכול גם בזה. אנחנו צריכים לדעת, יש סייעתא דשמיא מיוחדת, שהקדוש ברוך הוא עוזר לשנות ולטהר את הנשמה גם בדברים שנראה, אם נשאל בדרך הטבע, אפילו היינו שואלים נביא בכוח הנבואה שלו שיאמר, היה אומר לא ניתן את זה לנקות. אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו הנביא, גם את זה ניתן לנקות, גם את זה ניתן לנקות. והיו לי לעם אחד ואני אהיה להם לאלוקים, ונתתי להם לב אחד ודרך אחד להירא אותי כל הימים, לטוב להם ולבניהם אחריהם, וחרתי להם ברית עולם אשר לא אשוב מאחריהם, להטיבי אותם ואת עירתי אתן בלבבם לבלתי סור מעליי, וססתי עליהם להטיב אותם, ונטעתים בארץ הזאת באמת בכל ליבי ובכל נפשי. אבל כמה שאדם מצידו יותר עושה את ההשתדלות, כמה שאדם יותר מצידו מתחנן להשם יתברך לגאול אותו מכוחות הרע, לגאול אותו מהזוהמה, אז הקדוש ברוך הוא יותר נותן לו את המתנות האלו שהם למעלה מדרך הטבע. בפרק הקודם בירמיהו בפרק למד א' כתוב, הנה ימים באים נאום השם, וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה, לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי בידם להוציאם מארץ מצרים, אשר הם ההפרו את בריתי ואנוכי בעלתי בהם נאום השם. כי זאת הברית אשר אחרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום השם, נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה, והייתי להם ללוקים והם יהיו לי לעם, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו למור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד ועד גדולם נאום השם, כי אסלח לאבונם ולחטאתם לא אזכור עוד. מה הכוונה של הפסוקים האלו? אומר כאן השם יתברך לירמיהו דבר נורא. הרי הקדוש ברוך הוא קראת ברית כבר עם ישראל בצאתם ממצרים. אבל הם הפרו את הברית, עבדו עבודה זרה, עזבו תורה. אומר לעתיד לבוא השם יתברך יכרות עם עם ישראל ברית חדשה. מבואר כאן מלשון הפסוקים שקראנו שכוונת הדברים שלא רק שעם ישראל יחזרו בתשובה, אלא הסיבה שהיה אפשרות שאפרו את הברית זה היה בגלל שמלכתחילה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת, ההערה של החיבור, מה זה הברית? כתוב באגרה, כל מקום שביום אגרה זה ספר יצירה פרק ראשון, כל מקום שכתוב קריטת ברית מהשם ברך לעם ישראל, זה חיבור רוחני שמחבר את עם ישראל להשם יתברך. החיבור הזה היה ברמה שניתן להיפרד מזה. לעתיד לבוא זה יהיה חיבור ברמה יותר חזקה שאי אפשר יהיה להיפרד מזה.
מה זה החיבור החדש הזה ולמה זה נוגע לנו, כי מבואר בספרים שכל הבחינות הנוראות של החיבור להשם יתברך שכתובות על העתיד לבוא, אפשר להתקרב אליהם כמה שיותר כבר בימינו. אז חשוב לנו להבין מהי המהות של הברית הזאת. אז מה כתוב? כי זאת הברית אשר אחרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום השם. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה. מה ההבדל בין הברית הזאת לבין הברית הראשונה? הייחוד, אומר רב חיים ויטל זצ"ל, שעניין מצוות לימוד תורה, הנשמה זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך, והתורה הקדושה יש בה אור אלוקי שבא מהשם יתברך. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, נעשה חיבור בין האורות האלו. הברית החדשה שהשם עתיד לכתוב זה למזג את האורות של התורה באורות של הנשמה ברמת חיבור יותר חזקה מהחיבור שהיה במתן תורה. וכשזה יהיה בחיבור יותר חזק, אי אפשר יהיה להפריד בין זה לזה. יש לכל אדם זמנים יותר חזקים וזמנים פחות חזקים. צריך אדם לדעת, תמיד צריך להשתדל בכל הכוח, אבל אדם צריך לדעת שכמה שבזמנים החזקים החיבור של האורות של הנשמה לאורות של התורה הוא יותר חזק, אז זה גורם שאי אפשר יהיה להיות פרוד. כמו בהבטחה לכללות עם ישראל, בהבדל בין מתן תורה לבין לעתיד לבוא, ככה זה בפרטות לכל יהודי ויהודי, בהבדלים בין זמנים לזמנים. על הרבה פעמים אדם נמצא בשעת עלייה, אז הוא שמח בזה וזה נכון, אומר הנה לעומת אתמול, היום כל כך טוב ברוך השם, מצליח הלימוד, התפילה. אבל צריך לדעת, לא מספיק שעכשיו זה טוב, יש לך עכשיו אפשרות להתחבר להשם, צריך להתחבר בכל הכוח, גם אם נראה לך שעכשיו שמה צריך יותר מזה, עכשיו זה טוב. לא, אבל אם זה יהיה יותר חזק, אז יהיה פחות אפשרות להיפרד מזה. נתתי את תורתי ב... כי זאת הברית אשר אחרות אל בית ישראל אחרי הימים ההם נאום השם. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה. מה זה העניין של שינוי הלשון כאן? כתוב כאן נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה. על הנתתי את תורתי בקרבם כתוב לשון עבר, ועל ליבם אכתובנה זה כתוב בלשון עתיד. והרי הכל מדבר על העתיד, כי איך הפסוק אומר? כי זאת הברית אשר אחרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום השם. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה. הכוונה היא, יש פסוק, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. זאת אומרת שיש בחינה שנחשב היצר הרע בלב. והגמרא אומר במסכת קידושין דף למד עמוד ב' שיצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. אומר הפסוק, הרבה פעמים זה הסיבה למה שקורה, כמו שכתוב בפסוק הקודם, לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי בידם, להוציאם מארץ מצרים אשר הם הפרו את בריתי. למה? איך זה קורה הפרו את בריתי? כי יצרו של אדם מתחדש בכל יום. נכון שהוא קראת ברית להיות מחובר להשם יתברך, אבל באו כוחות חדשים רעים שלא היו קודם, שנגדם הוא עדיין לא קראת ברית, אז הברית לא הצליחה להחזיק נגדם. אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה תהיה הברית החדשה?
זה יהיה כזו עוצמה של נתתי את תורתי בקרבם, שממילא יהיה ועל ליבם הכתובנה, שגם כל הזמן יתחדשו אורות חדשים לחקוק את התורה בתוך הלב, כנגד כל הכוחות הרעים המתחדשים. ואז זה יהיה ברית שאי אפשר להפר אותם. אבל זה הכל תלוי כמה הבחינה של נתתי את תורתי בקרבם, כמה האורות של התורה, האורות של הקדושה, מתמזגים עם האורות של הנשמה של האדם, עם האורות הטבעיים של האדם. פסוקים שקראנו קודם בפרק רמת ב', יש שם פסוק כשהירמיהו הנביא בפרק רמת ב' פסוק כף מדבר על המופתים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. אז כתוב כאן שם כך: אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם, ותעשה לך שם כיום הזה. מה זה ובישראל ובאדם? אומר רש"י, ובאדם בשאר אנשים שלא מעם ישראל. דבר אחר, אותות שהיו שקולים לישראל ולמצרים, כיצד והי הענן והחושך וירת הלילה. אותו מזל ששימש חושך למצרים שימש אור לישראל. עד כאן דברי מדרש אגדה. ויונתן תרגם, ולישראל עבד פרישן בגו בני נשה. עשית להם ניסים בין בני אדם. לכאורה, אני לא עיינתי בזה, אבל לכאורה הפירושים האלו בפסוק תלויים במחלוקת רבי שמעון. היה לנו השבוע הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, המחלוקת של רבי שמעון בר יוחאי וחכמים בגמרא ביבמות בדף סמך א' עמוד א', שלפי רבי שמעון בר יוחאי עם ישראל קוראים אדם ואומות העולם לא קוראים אדם, ולפי חכמים גם אומות העולם קוראים אדם. אז איך יפרש את הפסוק הזה רבי שמעון בר יוחאי? אומרת הגמרא ביבמות דף סמך א' עמוד א', תניא: וכן היה רבי שמעון בן יוחאי אומר, קברי עובדי כוכבים אינן מתאמין בועל, שנאמר, ואתן צוני צון מריתי אדם אתם. אתם קרואים אדם, ואין עובדי כוכבים קרואים אדם. אז בדרך הפשט, מה שצריך לומר זה כך: הגמרא שם שואלת על רב שמעון בר יוחאי, מזה שכתוב כשחזרו ממלחמת מדיין שהם לקחו בשבי נפש אדם 16,000, אז איך קוראים לגויים אדם? אומרת הגמרא: משום בהמה. שכיוון שכתוב על יד זה בהמה, אז לגבי בן אדם, אז הגויים נקראים, לגבי בהמות הם נקראים אדם, אבל סתם אדם זה לא נקרא. אז אותו דבר גם כאן: אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם. כיוון שבתורה הנביא מבדיל, אז ניתן לקרוא להם אדם. סתם לקרוא להם אדם, איפה שכתוב סתם אדם, זאת התורה אדם כי ימות בועל, אדם זה הולך רק על עם ישראל. אבל אם כתוב בהבדלה, אז זה כן יכול להיות. כמו שאנחנו רואים שיש אופנים שהם נקראים, אם מוגדר כלפי מה זה נקרא. כך זה בדרך הפשט. אבל יש כאן עוד דרך לפרש, שהכוונה שהרי נוספו איתם ערב רב רבים שהתגיירו. אז זה הכוונה כאן: ששמת אותות מופתים בארץ מצרים, זה המצרים, ובישראל ובאדם. את מה זה מה שכתוב כאן בפסוק: אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם, ותעשה לך שם כיום הזה. מה זה עד היום הזה?
אז בדרך הפשט כתוב כאן במצודת דוד, עד היום הזה רצה לומר הנזכרים עד היום הזה. אבל ייתכן לפרש על פי מה שהרמב"ן, הרמב"ן על התורה, רמב"ן בפרשת בו במכת הארבה, הוא כותב על מה שכתוב וימהר פרעה אחרי מכת הארבה, כתוב וימהר פרעה לקרוא למשה ולאהרון ויאמר חטאתי להשם אלוקיכם ולכם ואתה עשה נא חטאתי אך הפעם ואתירו להשם אלוקיכם ויסר מעלי רק את המוות הזה ויצא בי עם פרעה ויעתר אל השם ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד ויישא את הארבה ויתקעהו ים אסוף לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. כך כתוב זה בפרק י' מפסוקים תוציין מזיין מוחד ויוטט. אומר הרמב"ן שם על התורה בפסוק י' וכתב רבנו חננאל, פרק י' פסוק י' וכתב רבנו חננאל בפירוש התורה שלו, מעת עטרת משה רבנו, מאז תפילת משה רבנו, מעת עתירת משה רבנו ועד עכשיו, אין הרבה מפסיד בכל מצרים, ואם ייפול בארץ ישראל ויבוא ויכנס בגבול מצרים אינו אוכל מכל יבול הארץ כלום עד עכשיו, ואומרים כי זה כבר ידוע הוא לכל, ועל זה נאמר שיחו בכל נפלאותיו. עד כאן לשון הרב. אפשר בזה לפרש את הפסוק, מה שכתוב כאן בירמיהו פרק למד ב' פסוק כף, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, שנשאר מהמופתים של אז, נס שעד היום הרבה לא מפסיד בגבול מצרים. נחזור בלי נדר לענייננו, לעניין שדיברנו קודם. אנחנו נמצאים בשבוע של מידת יסוד, כל אחד לב יודע מרת נפשו, מה צריך לתקן בזה, על מה צריך לחזור בתשובה. אז דיברנו על שני עצות איך להיאבק במצבים הקשים. דבר ראשון, לדעת שהקדוש ברוך הוא יכול לתת ישועות לנקות את הנשמה למעלה מדרך הטבע, וכשאדם יודע את הדבר הזה אז אין מקום לייאוש, אלא להתאמץ בכל כוחו לקדש את עצמו, להתחנן על זה להשם יתברך, והשם יתברך יעשה ניסים ונפלאות לקדש היטב את הנשמה בטוב גמור, אפילו בלי עונשים רחמנא ליצלן. זה דבר ראשון. ודבר שני, לכל אדם יש זמנים של עלייה או רגעים של עלייה. אז זה מה שדייקנו כאן מדברי הנביא, כמה שהחיבור בשעת העלייה יותר חזק, אז היא יותר שומר את האדם מנפילות או בשעות חס וחלילה של שעות קשות. אז לא רק בשעות הקשות לדאוג על זה שיש שעות קשות. כשאדם הולך לו טוב, כשאדם כן הולך אצלו טוב, אז לא להיות מסתפק במועט בטוב שיש, אלא להתאמס כמה שיותר להתחבר להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה, כי כמה שהאורות הרוחניים של התורה והתפילה יותר יתחברו ויתמזגו באורות של נשמתו, אז יותר ויותר יהיה כוח בזה לשמור שלא יהיה חס וחלילה נפילות. ועוד פרט יש כאן, שאלנו את השאלה, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה ובישראל ובאדם. אז שאלנו לפי רבי שמעון בר יוחאי שאומות העולם לא קרויים אדם, אז הסברנו שהפירוש, בכיוון שזה כתוב בפירוש כהבדל מישראל, אז מגדירים על איזה אדם מדובר, אז בזה כן ייתכן הדבר, כי אין מה שהבאנו מהגמרא ביבמות סבך א' מקום שזה היה נאמר ביחס לבהמה. אבל יש כאן עוד דבר, שאלנו בפסוק נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתובנה, יש כאן שתי בחינות, אחת נתתי את תורתי בקרבם והשנייה ועל ליבם אכתובנה. והסברנו
שווה ליבם לכתובנה, זה הולך על הבחינה שצריך כל הזמן להתחדש נגד היצר הרע מתחדש. אבל כפל הלשון יש בנשמה של האדם כמה בחינות, קשה להאריך בזה עכשיו, אבל יש בחינות יותר טבעיות ויש בחינות יותר רוחניות, יותר עליונות. אומר הפסוק, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה ובישראל ובאדם. לפי רב שמעון בר יוחאי אפשר לומר שבדרך דרוש שגם מה שכתוב הוא באדם, זה חייב להתפרש על ישראל, כי רק ישראל קוראים אדם. אבל בישראל עצמם יש בנשמה שתי בחינות. יש בחינה שנקראת אדם, זה הבחינה היותר טבעית, ויש בחינה שנקראת ישראל, זה הבחינה היותר עליונה. ולכן בפסוק של זאת התורה אדם כי ימות באוהל נזכר הבחינה של אדם, כי זה, יש הבחינה שנש... זה קשור לבחינה היותר נמוכה, שכמו שכתוב בזוהר, הבחינה שנקראת אבלה דגרמה, שנשארת בגוף גם אחרי הפטירה. יש הבחינה היותר עליונה. וכשהקדוש ברוך הוא עושה את הניסים לעם ישראל, זה מתחיל עם הבחינה היותר עליונה ונמשך לבחינה היותר נמוכה. אז אומרת לנו התורה, כשהאדם מקדש את עצמו צריך לדאוג שלא רק לבחינה העליונה יגיעו האורות העליונים, אלא להמשיך אותם גם לבחינה שיותר מחוברת בגוף. ונתתי את תורתי בקרבם, והנתינה לרוחניות יותר, לבחינה הרוחנית יותר, זה בתוך האדם, אבל זה לא מספיק. ועל ליבם, גם בגוף הגשמי, ועל ליבם אכתובנה. ואז כשנמשה הברית נמשכת לא רק לחלק הרוחני יותר אלא גם לחלק הגשמי יותר, אז זה ברית שאין לה הפרה, זה ברית שנשארת לתמיד. אז זה צריך האדם לראות, איך כשלומד את התורה, כשמתפלל להשם, לראות שהאורות הרוחניים יחדרו לכולו. מבחינה כמו שדוד המלך עליו שלום אומר, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי ירעננו אל כל חי. לא מספיק שהנפש בכיסופין להשם יתברך, צריך שגם הלב והבשר גם יהיו דבוקים בהשם יתברך. זה נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי ירעננו אל כל חי. כשכך מכניסים את האורות העליונים הרוחנים של התורה והקדושה, לא רק אל הבחינות העליונות של הנשמה, אלא גם אל הבחינות הנמוכות שיותר ממוזגות בגוף, אז זה נותן שמירה, שמירה גדולה, שגם הבחינות הגשמיות יותר לא ייפרדו מהשם יתברך ולא יידרדרו חס וחלילה אל כיוונים שהם נגד התורה. כללו של דבר, אדם צריך תמיד להשתדל לראות איך שלימוד התורה והתפילה להשם יהיו בכל חלקי הנשמה. יש בפסוקי זמרה, אנחנו אומרים כל הנשמה תעלה אל קהל אלוקה, כופלים את הפסוק הזה. יש אומרים למה כופלים את הפסוק הזה, יש בזה שני פירושים. פירוש אחד, כל הנשמה תעלה אל קהל אלוקה, כל הנשמות של כל האנשים בעולם יעלו את השם. פירוש שני, כל הנשמה, כל חלקי הנשמה, יש הרבה שכבות לנשמה, לראות איך שכל חלקי הנשמה יעללו את השם. ולכן אמר את זה דוד המלך עליו השלום, מתי? בסיום ספר התהילים. יש לנו קוף נון מזמורי תהילים, לכל פרק יש את הבחינה שלו, לכל פסוק יש את הבחינה שלו. אומר דוד המלך, מהצירוף של כל הפרקים וכל הפסוקים, זה מכוון כנגד כל חלקי פרטי הנשמה. ולכן בסיום של זה, אז הוא אומר, כל הנשמה תעלה אל קהל לוקה. השם יעזור שנזכה כולנו, כל עם ישראל, כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתמיד בתורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין את המקדש מרבי ימינו אמן, ובניין משך תזכן מרבי ימינו אמן.